קריסטל פלאס זוכה בתואר ראשון בהיסטוריה שלה בניצחון בגמר הגביע האנגלי 1-0 נגד מנצ'סטר סיטי, וזה דבר ענק לדעתי לדבר עליו בשני היבטים. הראשון של קריסטל פלאס, שכמובן נכנסה ללב שלי, ואני בטוח שללב של לא מעט ישראלים, אחרי שכמה ימים אחרי ה7 באוקטובר הם היו הראשונים להוציא הודעה לא מתנצלת, לא חצי חצי, לא אנחנו בעד חדי קרן ונגד רצח אזרחים תמימים מכל סוג, מין ודת, אלא לעמוד לצד ישראל. כמה ימים אחרי ה7 באוקטובר, אנחנו רואים כאן 6 ימים אחרי, ב-13 באוקטובר, שהם הוציאו הודעה על כך שהם גם ענדו סרטים שחורים וגם עמדו דקת דומייה. עכשיו, כמובן שזה מחוות שלא משנות יותר מדי, אבל זה מסוג הדברים שאתה כן רוצה לראות בתור ישראלי, בטח שיש הרבה קבוצות שהתנערו מאיתנו. אז הם הוציאו את ההודעה הזאת בלי להתנצל, והם הרוויחו אותי בתור אוהד בלי להתנצל. אני, במשחק הזה של קריסטל פלאס נגד מנצ'סטר סיטי, מאוד רציתי שפלאס ינצחו, ואני חייב להגיד שאני עוקב אחרי המשחקים שלהם מאז. נכנסו לי ללב, לא משנה, זה עניין של רגש, ואם כבר רגש, אז עד הסוף רגש. מעבר לעובדה שהיה סיפור נהדר ביציע של קריסטל פלאס על אבא שהרים את שני הילדים שלו בשנת 2011, ומאז נפטר מסרטן, ושני הילדים שלו עדיין נשארו אוהדי פלאס, והאוהדים מנציחים אותו ואת התמונה האיקונית הזאת. נוצר פה סיפור של קבוצה שמערבת רגש, לעומת סיפור של קבוצה שכרגע היא בדעיכה רצינית, במיוחד עם הכמות כספים שהושקעה בה במהלך השנים האחרונות, והיא, בוא נגיד, ההפך הגמור. וכאלה משחק שמערב הרבה רגש, אני חייב להגיד שמה שפלאס עשתה כאן, משחק הלחימה שלה, ובעיקר המשחק של דין הנדרסון, השוער שלה עם 6 הצלות, כל אחת יותר יפה מהשנייה, וכמובן הצלה של פנדל שמשום מה ניווט על ידי מרמוש ולא על ידי הלנד, המחישה את זה עוד יותר וגרמה לי מאוד להתחבר לסיפור ולסגור איזשהו מעגל. אני מאוד שמחתי אתמול במשחק, כמו שלא שמחתי הרבה זמן מקבוצה שהיא קבוצה לא ישראלית או קשורה איכשהו בישראל. בסוף זה חלק מהסיפורים שאנחנו אוהבים בכדורגל, כי כן, מנצ'סטר סיטי קבוצה עדיין הרבה יותר טובה מקריסטל פלאס, כרגע נמצאת במקום השישי בכדורגל האנגלי, עם משחק אחד פחות ויכולה לעלות גם לרביעייה הראשונה. היא ככל הנראה עדיין משחק בליגת האלופות, כי אנגליה מקבלת עוד נציגה השנה בליגת האלופות, אבל עם כל הכסף הגדול שמושקע בה, ועם כל המשחקים האחרונים שאנחנו רואים את סיטי שפשוט לא מצליחה לכבוש למרות שהיא מגיעה לכמות מטורפת של מצבים, עדיין קריסטל פלאס עם לחימה והתקפה מתפרצת אחת הצליחה לעשות את ההבדל ולנצח, לקחת כאן גביע ראשון בתולדותיה. אני מספר את הסיפור הזה כי זה דבר שבעיניי הוא מאוד טוב לכדורגל. קריסטל פלאס כרגע במקום ה-12 בליגה האנגלית, סיטי במקום השישי כמו שאמרתי, ובסוף כסף זה לא הכל, ובכדורגל האנגלי ראינו את מנצ'סטר סיטי שולטת בשנים האחרונות באופן אבסולוטי, ועכשיו אנחנו רואים אותם בדעיכה. היו הרבה אנשים שלא אהבו את השליטה שלהם, שלדעתי אגב, למרות כל ההייט והעובדה שהם דיברו על כך שסיטי השקיע הרבה מאוד כספים, זה לא נעשה רק בגלל שהשקיע הרבה כספים, אלא כי יש כאן גם מועדונים שהשקיעו הרבה כספים ולא חוו הצלחה, ביניהם כמובן היריבה העירונית יונייטד שמשקיעה כמות עצומה של כספים, מחליפה מאמנים, אבל זה לא בהכרח בא לידי ביטוי בתוצאות. אבל זה טוב לכדורגל האנגלי ולכדורגל העולמי שיש תחלופה גם בקבוצות שמובילות וזוכות בליגות האלו במשך כל שנה, ויותר כיף לראות שהרגש עדיין משחק תפקיד משמעותי במשחק הזה. וזה גם למה עשיתי את הסרטון הזה. בדרך כלל אני יותר הולך לניתוחים טקטיים, לניתוחי משחקים קצת יותר עמוקים. לפעמים זה פשוט עניין של רגש וליהנות מהמשחק ולתפוס איזשהו צד. הם תפסו צד, אני תפסתי איתם, ומברוק על התואר הראשון.